מה קרה? ננצח מ... למזרון מספר 2 גם ברמולה וטוני אייטמן בן רגוע רגוע לא רגוע לא רגוע מה יש לו הוא באטרף לא טוב מזרון 2 דורון אל עזרא ואריאל טל שוקי, מי שם על הפינה? שי קאץ, תמתין, מי זה שם? בידרן, ברך בתחת, ברך בתחת תוריד משקל שוב, גמבר ומיכאל וטוני אייטמן טיקטוקים, טיקטוקים, טיקטוקים יפה, עבודה יפה סמק, זוזו חמודי אל תתרגש עבודה יפה טוב בן, טוב דיברתי איתך על 7,000 פעם אמרת שאתה מסיים ויוצא הנה פחות אולי אתה משקר ביקשתי כבר עשרות פעמים שיקרת לי עכשיו תעלה למעלה Go, go, go.
למזרון מספר 1, דורון אלעזרה ואריאל טל. אלעזרה, לאחד.